השלב הראשון, לאחר שיצרתם אקאונט ב-OpenShift ונכנסתם לוובסייט של OpenShift באמצעות היוזרנם והפסוורד שיצרתם, הוא ליצור אפליקיישן חדש. בוחרים בלינק Create your first application now, ואם אנחנו רוצים Web Application שהסרבר סייד בו כתוב ב-PHP, אפשר לבחור באופציה PHP 5.4. אפשר כבר לבחור באופציה של שכוללת גם פריימוורק, אבל בוא נשאר במשהו פשוט כרגע, ובוא נבחר בשם של ה-Web Application PHP Demo 1, וזה יהיה המסלול שלו. אני מציע לכל אורך הדרך לרשום את הפרטים השונים. ניתן, אם רוצים, לתת כתובת URL לאיזשהו גיט רפוזיטורי, ואז אוטומטית כל הקבוצים יגיעו מאותו גיט, או אפשר גם להימנע מזה בשלב הזה. וכאן אנחנו בוחרים באיזה region על פני כדור הארץ אנחנו מעוניינים שהקבצים שלנו ישבו. יש לאמזון ווב סרוויסס יותר מחוות שרתים אחת, ו-OpenShift עושה שימוש באמזון ווב סרוויסס, כך שאפשר לבחור בחוות השרתים שבה אנחנו רוצים שיעשה deployment לווב אפליקיישן שלנו. יש פה מספר אפשרויות: US East, US West, Europe West, Asian Pacific. אני אבחר ב-No Preference, אחד של Create Application, וכעת יש להמתין, ויש להמתין די הרבה. זה לא קשור למהירות החיבור לאינטרנט, פשוט מאחורי הקלעים בסרבר סייד של OpenShift קוראים פעולות, ויש פה קיו של פעולות שצריכות להתבצע. זה לא רק הפעולה של יצירת Web Application חדש עבורכם, יש עוד יוזרים, ולכן צריך להמתין בסבלנות. זה יכול בהחלט לקחת מספר דקות. ולאחר שמסתיים את תהליך היצירה של האפליקיישן, הגענו לשלב האחרון, ניתן לצפות באפליקיישן בבראוזר. אפשר לבקש צפייה בווב אפליקיישן כפי שהוא נראה כרגע, באמצעות הקבצי PHP שכרגע נמצאים בסרבר סייד. זה יהיה עוד רגע טיפה סבלנות. וזה הקוד הראשון שמקבלים בהתאם לקבצי ה-PHP שנמצאים כרגע בשורת.